בסייעתא דשמיא, בחמלת השם עלינו. נכנסים לפרק א', הלכה ד', מה שנקרא ארבעה חילוקי כפרה. מה זה ארבע חילוקי כפרה? אתם יודעים מה זה ארבע חילוקי כפרה? אדם עשה תשובה. זהו, התכפר לו? לא כל כך מהר. יש שלבים. אז בואו נראה הלכה ד', מי רוצה לקרוא לנו? לכבוד, יונה. הלכה ד', אף על פי שהתשובה מקבלת על הכל, ועצמו שיום הכיפורים מחפר, יש עבירות שהן מתכפרים לשעתן, ויש עבירות שאין מתכפרים אלא לאחר זמן. כיצד? עבר אדם במצוות עשה שאין בה כרת, ועשה תשובה, אין עוזז משם, עד שמוכלים לו, ובאלו נאמר שובו בנים, שובבים הרבה משלושתם בגובה. עבר על מזוות לא תעשה שאין בה כרת, ולא מתעדבתים, ועשה תשובה. תשובה תולה... תולה, כן. תולה, ביום הכיפורים מכפר, ובאלו נאמר כי ביום הזה יכפר עליכם. אבל על קריטות ועיתות בית דין ועשה תשובה זה התשובה, תשובה בין הכיפורים תולים ואיסורים הבאים עליו, גומרים לו הכפרה, ולעולם אין מתכפר לו כפרה גמורה עד שיבואו עליו איסורים, ובאלו נאמר פקדתי בשבט שם. בשבט פשעם ובין גאים עוונם. פשעם ובין גאים עוונם, במה דברים אמורים, ושלא חילל את השם, בשעה שעבר, אבל המחלל את השם אף על פי שעשה תשובה, והגיע עם הכיפורים, והוא עומד בתשובתו, ובאו עליו ייסורים, אין לו מתאפר לו כפרה גמורה, עד שימות, אלא תשובה יום הכיפורים ייסורים, שלושת הגדולים, ומיטה בכפרת שנאמר, ונגלה באוזני השם צבעות אם יכופר העוון הזה לכם עד תמותו. אז מה קורה לנו פה בהלכה הזאת? הלכה מאוד מעניינת, התשובה זה לא שלב אחד. תלוי לפי חומרת העבירה, מחילה, לפי חומרת העבירה, ככה השלבים של הכפרה. לכן נתחיל עוד פעם. למרות שעקרונית התשובה, אם אתה עושה תשובה, זה מחפר על הכל. אבל, ועיצומו של יום הכיפורים, גם כשאתה עובר את יום הכיפורים, כמו שראינו, יום כיפורים זה יום שמחפר, ביחד עם התשובה, יש עבירות שאין מתכפרים לשעתם. יש עבירה, אתה עושה תשובה, זהו, התכפר לך לגמרי. ויש עבירות שאין מתכפרים אלא לאחר זמן. לא כל דבר זה מיד. אם אדם, אני לא יודע, עשה, זה כמו בבית הספר. ילד איחר לכיתה, אז אומרים לו, תשמע, אתה צריך לתת עונש. לכתוב 100 פעמים, אין לך. אם אדם התחצף למורה, דיבר לא יפה, לא יודע מה, אז אומרים לו, תשמע, אתה רוצה לחזור לבית הספר? אתה צריך להביא את ההורים שלך. אם ילד אחד הרביץ מכות, אדון לדקו, אז אומרים לו, אתה יודע מה, אתה צריך ללכת הביתה ליום אחד, לחשוב על מה שעשית, לחזור אחר כך עם ההורים, ונחזיר אותך לבית הספר. רואים שיש, תלוי לפי חומרת העבירה, ככה, כדי לחזור למסלול הרגיל של בית הספר, לפי החומרה, ככה העונש. אני לא יודע מה שאמרנו, אלון, פעם. אז יפה, אותו דבר פה, יש ארבע סוגים של עבירות. כיצד, עבר אדם על מצוות עשה, שאין בה קרת. מצוות עשה רגילה, אבל שאין בה עונש קרת. ועשה תשובה, עושה תשובה, מתוודה לפני הקדוש ברוך הוא, אנחנו נראה בדיוק מה זה תשובה. עוד לא ראינו, ראינו וידוי, לא ראינו עדיין מה זה תשובה, זה יהיה בעזרת השם בפרק ב', אינו זז משם עד שמוכנים לו. מה זה אינו זז משם? זאת אומרת, עד ש... ברגע שהוא עשה תשובה, אמיתית, זהו. כבר מוכנים לו, מתכפר לו הכל, יכול להמשיך קדימה. ובאלה נאמר, שובו בנים שובבים, תחזרו הילדים שלי השובבים, ארפה בשובותיכם, וישר אני מרפא אתכם. רפואה, רופא, ישר אני מרפא אתכם. עבר על מצוות לא תעשה שאין בה כרת. לא תעשה זה כבר יותר, זה כבר יותר, יותר חמור. כי יותר חמור זה לא תעשה מאשר מצוות עשה. זאת אומרת, ולכן על מצוות לא תעשה שאין בה לא כרת ולא מתעלמדים ועשה תשובה,
אז פה תשובה, תולה. מה זאת אומרת תולה? כדי שהוא לא יקבל עונש, כדי שהוא לא יקבל זה. אז התשובה היא משאירה אותו במצב שלו, מצב המתנה. מה זה תולה? תולה זה מחכים עם המצב. עושים כמו שמירה על המצב. לא ייתנו לו עונש עכשיו. ויום הכיפורים מחפר. בחלק הראשון, מה זה החלק הראשון? זה היה מצוות עשה. מצוות עשה זה מחפר הכל? מצוות עשה, אתה עושה תשובה? גם העונה. אז דבר ראשון זה מצוות עשה שאין קראת במיטת בית דין, זה תשובה מחפרת. יש מצוות עשה שיש קראת בית דין? ודאי, עוד מעט אנחנו נגיע. אחרי זה יש לנו מצוות לא תעשה. עדיין שאין בה כרת במיטת בית דין, תשובה תולה, יום כיפורים מכפר. זאת אומרת, התשובה היא כבר מקפיאה את המצב, ומגיע יום כיפור, דף חלק לגמרי. ועל זה נאמר הפסוק, כי ביום הזה יכפר עליכם. כשאנחנו אומרים ביום כיפור, כי ביום הזה יכפר עליכם, נתאר אתכם מכל חטאותיכם, לא לפי הרמב״ם, זה לא בדיוק מכל חטאותיכם. כי ביום הזה יכפר עליכם על מה? על מצוות לא תעשה שאין בה כרת ומיטת בית דין. עבירה יחסית קלה, אין בה עונש כרת, אין בה עונש מיטת בית דין. כן. מה עם הקטגוריה הראשונה? לא עושה את התשובה. מצוות עשה שאין במיטת וגם במיטת, האם אם הוא אומר חיבור, מה קורה? לא, לא מחפר. אמן. פה זה תשובה? כן, אבל הלכה, הרמב"ם, לא מחפר. תראה, יונה, הוא אומר בהלכה ג' והתשובה של יום חיפורים מחפר לשווים. לשווים, ראינו את זה נכון, שוב הקודם. זה הלכה, לכן היא פסיקת חיפורים? כן, כמו שהרמב"ם פסק, שצריך כן תשובה. עכשיו הדבר השלישי, עבר על קריטות ומיטות בדין ועשה תשובה. זה עכשיו כבר יותר רציני. קראת ומיטת בדין. זה מצוות עשה, לא תעשה. אבל שיש בהם... יש דוגמה של מצוות עשה עם מי שחייב קראת? מצוות עשה שחייב... אבל לא כיפור. מה? לא, זה חייב כיפור. עשה, עשה. אז אתם צודקים, יכול להיות, אולי אתה צודק, זה יותר לא תעשה. אני לא יודע בי, זה באמת... האם לגמרי, לא יודע, אולי... שלוח את השבת. אם אתה לא אוכל מצה וכזה מצה בליל הסדר, אתה לא חייב כרת. נכון, אתה חייב כרת, נכון. אז כבר אחרי מצה, מה? כרת? כן. לא. זה בטוח, כן. לא, לא, לא אכלנו. מי שלא אוכל... אין לנו חמץ. אבל לא אכלנו... לא אכלנו קורבן פסח, נגיד. לא אכלנו קורבן פסח, זה בטוח. שפגי אתם כאן. כן, ונכרתה הנפש האם מהמאה, נכון. אני לא זוכר עם מצה, מצה מאוד רע. אבל אין כרת לחמץ. אין דומה על זה? מה? אין דומה על זה? כן. אם ביטלת, אם אדם ביטל את הקרבת קורבן פסח, הוא לא אכל קורבן פסח, היה בירושלים הכל בסדר, כתוב עקרונית, הוא חייב כרת. אבל תדעי לב, אמרו שפעתי, תדעי לב, כי לא נכנסת, לא נכנסת, לא... צריך, הוא ביטל, מצוות עושה... כן, אבל לב, לב, זה לא תעשה. זה עשה, זה עשה, למה? לא נשאר עד בוקר. לאכול, לא, לאכול קורבן פסח, לאכול את הקורבן. זה עשה, לא, אבל לאכול את הקורבן, יש חיוב לאכול את הקורבן. יש משהו אחר, נותר זה עוד משהו אחר, שאסור להתיר עד הבוקר, זה שתי דברים שונים. צריך לאכול קורבן פסח, אסור להשאיר לנו עד בוקר, זה עוד משהו אחר. אבל אם אדם לא אכל קורבן פסח, זה חייב כן. מי שעשה עבירה שזה גם... הוא עובר באותו זמן על לא תעשה ועל תעשה. אז נצטרך גם את ה... אתה צריך תשובה על שזה? יש שלושה שנים ולא חכה? מה? יש שלושה שנים ולא חכה? לא, לא חושב. עכשיו, אז אדם הזה מה יעשה? ועשה תשובה. תשובה ביום הכיפורים תולים, ואיסורים הבאים עליו גומרים לו הכפרה, ולעולם אם נתכפר לו כפרה גמורה עד שיבואו עליו איסורים. צריך פה כמה דברים. כרת ומיטת בית דין, אדם צריך תשובה פלוס יום כיפור, זה רק תולה.
ומה יגמור לו את הכפרה? איסורים. אבל בלי איסורים, אומר הרמב״ם, זה לא הולך. זאת אומרת, אדם עשה עבירה כזאת חמורה, שובה ביום כיפורים עדיין לא גומר את הכל, עד שהוא לא יקבל איסורים. מה זה איסורים? מה זה איסורים? איסורים זה איסורים. יש כל מיני סוגים של איסורים בעולם. יש מחד אורים. עוד חייבת את זה. בכלל. אם, נגיד, אבא שלך לא עשה לך מילה. ולא עשית את עצמך. ברגע שאתה בן 13, אם אתה לא עושה, אתה חייבת. הלאה. יפה. כל זה, במה דברים אמורים בשלא חילל את השם בשעה שעבר. אבל המחלל את השם, אם אדם עשה את כל הדברים האלה, אף אם הוא עשה את זה, בחילול השם, בפני הרבה אנשים, אף על פי שעשה תשובה, והגיע יום הכיפורים, והוא עומד בתשובתו, ובאו עליו איסורים, אינו מתקפל לו כפרה גמורה עד שימות. אבל אם יש גם פלוס חילול השם, אז רק מיטה מחפרת. זאת אומרת, שהוא לא מתנקה לגמרי, שלא גומרים איתו את החשבון, עד יום המוות שלו. חשבון ייגמר, מה זה משנה כמו החיים עצמם? ודאי. מה זה משנה? זה משנה, האם סיימת עם הדבר הזה, התשובה מחקת את העניין, יש לך, זה כמו ב... אבל המיטה זה לא עומש. לא. המיטה, זאת אומרת, כשאתה מסיים את החיים, רק אז אתה מתנקה מהדבר הזה. אני רוצה לעשות... מה, החיים זה משפיע? מה? אני רוצה... מה, מה זה משפיע? המיטה זה לא עונש. שאלה נפלאה. צריך להסביר פה את הדבר הזה באמת. סורים זה גם עונש. לא משנה, מה, אתה עכשיו עולה לפני הקדוש ברוך הוא עם כזה, איזה משהו... אז שואל פרי על שאלה נפלאה, מה זה משנה? מה זה משנה כל הדברים האלה? מתי, מיטה, איסורי, מה כל כך עושים מזה? אז זה ברגע שעשית תשובה. אז צריך לדעת, קודם כל, מה שאמרנו לפני זה, שאמרנו שיעורים קודמים, שהעבירות זה איזשהו מחסום בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. מחסום כמו קיר, כמו לכלוך, כמו משהו שחוסם בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. ואז אתה צריך לדעת שזה לא הכל חופשי חופשי. עשית עבירה קלה, תשובה, זהו, מחקו לך את הסעיף הזה. יש לך תיק אישי, ופתחו לך תיק במשטרה, מחקו לך את התיק. תראה היום, בעולם חומרי, אני מכיר בן אדם, עבר ליד איזה משהו, לא יודע, ירק, לא יודע, היה שם איזה סיפור, פתחו לו תיק. יש חקירה, למה? הוא זלזל לא יודע, לא יודע, סיפור. טען איזה כומר שהוא ירק, לא יודע מה בדיוק. היה שם איזה סיפור. רצה הבחור הזה להתגייס לצבא. עשה מיונים, הכל, בחור חכם, משהו בחשבי, במודיעין, לא יודע מה, עשה את כל המיונים, את הכל, אמרו לו, התקבלת, הכל בסדר. שלושה ימים לפני הגיוס, מתקשרים אליו, סליחה, אנחנו לא יכולים לקבל אותך על התפקיד הזה. מה, למה? עשיתי את הכל, עברתי את כל המבחנים, את הכל. יש לך תיק במשטרה פתוח על אותו מקרה שהיה, מה זה? לא, כיוון שהתיק הזה עוד פתוח, וזה עוד במהלך של חקירה, מה בדיוק היה, מה בדיוק עשית, אנחנו לא יכולים לקבל אותך על התפקיד הזה בצד. טוב, זה סודי מדי בשביל אדם כמוך. טוב, התקדם, הוא לא יש משהו אחר, תנסה, זה יהיה בסדר. עשה את כל המיונים, את כל המתקים, חיכה לעוד מועד גיוס. יום לפני הגיוס מתקשרים אליו, סליחה, בדקנו את כל העניינים, אתה לא יכול להתגייס. בגלל הדבר הזה והזה. התקשר לחברי כנסת, לשרים בממשלה, לעקור, כל מיני אנשים שהוא מכיר. לא עזר כלום. יש תיק במשטרה, כתוב, אתה עשית ככה וככה, זה עוד בחקירה, אתה לא יכול להתגייס לדבר הזה. אין מה לעשות. מה, אתה רואה שבעולם חומרי, עשיית מעשים, אפילו פירוטים, אפילו דברים כאלה, יכולה למנוע ממך כל מיני דברים. כל מיני עבודות היום מבקשים להסתכל מה קורה במשטרה. ואם רואים שהיה פעם תיק, פעם משהו, אתה לא מתקבל לעבודה. צריך לדעת שכמו שהעולם החומרי עובד, בצורה מסוימת, גם העולם הרוחני עובד. ושאדם עשה עבירה, יש לזה כל מיני תוצאות. עכשיו אנחנו עסוקים בחודש אלול, חודש הרחמים והסליחות, ותמיד לנסות, לנקות, להחזיר, לחזור למצב הראשון. ופה לפני זה הרמב"ם אמר, תעשה תשובה, שעיר לעזאזל מכפר על הכל, על עבירות קלות.
פתאום בא הרמב״ם ומביא לנו ארבע חילוקי כפרה, זה לא פשוט, מצוות עשה, תשובה. מצוות לא תעשה, זה כבר יותר חמור, תשובה פלוס יום הכיפורים, ואז מוחקים לך את זה מהתיק האישי. אבל אם זה עבירות שיש במקריות או מיתת בית דין, תשובה ביום כיפור, כשאתה מסיים את יום כיפור אתה מרגיש שאתה לבן, אתה לא לבן. עד שלא יבואו האיסורים, זה לא זה. אם היה גם חילול השם, עשית את זה בפני אנשים, עד שלא תגיע ליום המוות, אתה לא מכיר את זה. יום המוות זה איזשהו ניקיון, היפרדות הרוח מהחומר, רק אז הנשמה תהיה נקייה לגמרי. הדברים מזעזעים. אבל, אבל... איך אני רוצה לעשות את זה חילול השם כאילו מול אנשים? מה, אבל עמך בעבירה זה נקרה? שכאילו דיברת איזשהו לשון הרע, או שהיית במצב של כעס, או זרקת איזושהי התעסה, אז יש בזה מין חילול השם. הדברים האלה, אתם יוצאים מהשיעור הזה מחוזק או מוחלשים? אני אישית יוצא במצב הזה, אם אני עכשיו יוצא את השיעור והולך הביתה, דיכאון גדול. חשבתי אני מגיע, אתה יודע מה זה דיכאון? דיפרסיה. בסוף הדבר הזה אני הולך הביתה, חשבתי אני אגיע לישיבה חודש אלול, אנחנו נעשה תשובה וסליחות, ודף חלק והכל יהיה בסדר מה קורה. אז באמת צריך לדעת שיש לנו בפרק ז' מהלכות תשובה לרמב״ם, אין את זה בפניכם. באמת הייתי רוצה שכולם, לא יודע, צריך לראות איך נעשה, אולי אני אדפיס לכולם את כל ה... יעשה חוברות, צריך לעשות איזה משהו, כי הדפים האלה זה לא רוצים. לא משנה. אני קורא לכם פה את פרק ז' מהלכות תשובה לרמב״ם, דברים שמשמע מהם, אחרת, לא, זה אין לכם, אין לכם, אני קורא לכם תורה שבעל פה. בואו, תשמעו איזה דברים, ותגידו לי אם זה מסתדר עם הדבר הזה או לא. הלכות תשובה לרמב״ם, פרק ז'. אני אסביר, להגיד משהו במשהו רבה. אני למדתי פעם הלכות, גם ברמב״ם, שמדברים על מה זה חילול השם, וכל מה שקוראים חילול השם היום, רוב מה שקוראים חילול השם, זה לא באמת חילול השם, זה מה שהרמב״ם קורא חילול השם. חילול השם של הרמב״ם זה משהו מאוד מאוד ספציפי, אם עשית דבר, ואם היית לך, כאילו זה לא... אבל לא כל דבר שהיום אומרים שזה חילול השם. אבל יוצא לך... זה באמת מאוד ספציפי. בסדר, מאוד ספציפי, אבל לפעמים יוצא שם מאוד ספציפי, אז אתה נתקל לבוא, מה אתה עושה? זה נראה כאילו שאין לך שום דרך לנקות מזה, חוץ מיום המיטה. חילול השם... אבל אפילו... בואו נכנס לזה. בואו נראה את הסתירה בפרק ז'. גדולה, אני קורא לכם הלכה ברמב״ם, אתם תשמחו ממנה. אבל השאלה איך היא מסתדרת עם זה. גדולה תשובה, התשובה זה דבר גדול, כן? שמקרבת את האדם לשכינה. זה מקרב את האדם מהקדוש ברוך הוא. שנאמר שובה ישראל עד השם אלוקיך. ונאמר לו שבתם עדיין נאום השם. ונאמר אם תשוב ישראל נאום השם אליי תשוב. כלומר, אם תחזור בתשובה, אם אתה עושה תשובה, בי תדבק. אתה ישר הופך להיות דבוק בקדוש ברוך הוא. התשובה מקרבת את הרחוקים. כן? כל מי שהיה רחוק, התשובה מקרבת אותו. אמש היה זה סנוי לפני המקום. אמש, מה זה אמש? לפני 5 דקות, אתמול. היה סנוי לפני המקום. משוקץ, מרוחק, תועבה. והיום הוא אהוב ונחמד, קרוב וידיד. רק אתמול הכל היה עכשיו, הוא קרוב, הכל בסדר. איך זה מסתדר? אתמול, עבר יום כיפור מאתמול להיום. יום כיפור, איסורים, דברים. אז איך אתם מתרצים לנו, אנחנו ניתן גם בעזרת השם תירוץ, בין הדברים שיכולה נשמעים שתהליך התשובה הוא ארוך, הוא כולל את כל החיים, הוא לא יסתיים לעולם. עד יום המוות, לעומת פה דברים, אתמול היה רחוק והיום כבר קרוב. בכבוד יום, כן. זה לא בגלל שאתה קרוב, שאתה מבובר, שמקבלים. זה אומר ש... אתה אומר קרוב? לפי מה שאומר פה, קרוב זה לא אומר, יש קרוב, יש עוד יותר קרוב ועוד יותר קרוב. אז אם עשית מזוות, אם עשית קטגוריה שנייה שהתשובה מתקבלת ישר, אתה בא מרחוק למאוד קרוב ישר. אבל אם עשית השני, אתה מרחוק מקצת פחות. אז אתה אומר מה שכתוב בפרק ז', זה לא בדיוק. מה אומר יושב? לא, בדיוק, אבל... אתה אומר, זה קרוב, זה לא מתקפל. אבל זה לא 0-1. יש כאילו רחוק, קרוב, עוד קרוב, עוד קרוב, עוד קרוב. אז מה שאתה אומר, תשובה,
ועם איתן ואיסורים, זה כמו חומרי הניקוי שצריך לנקות את הסדין ובכל מדום, אנחנו קרוב לקדוש ברוך הוא, אבל צריך לנקות את התוצאה. אתה אומר לנו דבר מאוד יפה, יהושע, אני רוצה להוסיף על זה, שהרב דני טרופר אומר, זה יהודי צדיק, הרב דני טרופר בנה את בית גשר, ועשה הרבה דברים טובים. עדיין עושה הרבה דברים טובים, הוא אומר שהמילה המרכזית בפרק ב' זה המילה שוב, לשוב, שובה. בפרק ב' הוא אומר שיש 24 פעמים את המילה לשוב, לשוב, לשוב. אומר לנו יהושע, אדם שעושה עבירה קורא לו שתי דברים. הוא גם מתרחק מהקדוש ברוך הוא, הוא אולי עושה את זה כמו יונה, וגם הופך להיות מלוכלך. כן? גם בוץ, גם לכלוך, וגם ריחוק מהקדוש ברוך הוא. תשובה מחזירה את האדם להיות קרוב לקדוש ברוך הוא ואהוב לקדוש ברוך הוא, אבל הוא עדיין מלוכלך. ובשביל להוריד את הלכלוכים עד כדי כך, עד הסוף צריך אקונומיקה וצריך אג'קס וצריך איסורים וצריך יום כיבור, צריך הרבה דברים. אני רוצה לבוא לתשובה שלישית, יפה מאוד, אני מקבל את הדברים, אני רוצה לבוא לתשובה יותר מקלה, שאבא שלי אמר לי שהיא כתובה במצילת ישרים, וראיתי היום ברב סולובייצ'יק, בספר שלו הנפלא על התשובה, שהוא רוצה להסביר גם ככה בתוך הרמב״ם. אבא שלי אמר לי שבמצילת ישרים כתוב שכל הארבע חילוקי כפרה, כל הדברים האלה, זה תשובה סבבה, תשובה מהירה אולי. אבל תשובה מאהבה, זהו. אתה לא צריך לעבור את כל הדברים האלה. וככה באמת ראיתי במפורש שהרב סולובייצ'יק לא מבין איך מסתדרים פרק ז' ופרק א', והתירוץ הנפלא שהוא נותן, שיש הבדל בין איזה רמה של תשובה הזאת. האם זה אדם שרוצה להתגייס לצבא, מה שאמרנו, ויש לו תיק במשטרה. אז הוא בא לשופט ואומר, תשמע, אני מצטער על הדברים, אני לא הייתי בסדר, אני מבקש מה צריך לעשות, צריך לעשות כמה ניקיונות, ללכת להתנדב בשביל שתחפרו לי ואני אתגייס. מה המטרה שלו בכל הדברים האלה? הוא לא רוצה לקבל את העונש. הוא רוצה שיגייסו אותו לצבא, הוא רוצה שלא יכניסו אותו לבית הכלא, אז הוא מביע הרבה חרטה ושהוא לא רצה, שהוא לא התכוון, שסך הכל הוא לא רוצה את הדבר הזה. ואז אומרים לו, תשמע, בסדר, נקרב אותך, נקרב אותך, אבל צריך גם קצת איסורים, אין מה לעשות, קצת בית כלא, יש דברים חמורים מאוד, עד המוות זה לא יתקפל. זה אדם שחוזר בתשובה, מה מניע אותו לחזור בתשובה? הרצון לא לקבל עונש. עירה, תשובה מהירה, תשובה כי לא כדאי להיות עם עבירות, אחרי זה יש עונשים, יש גיהנום, יש כל מיני דברים שיכולים להיות. אבל פרק ז' מדבר על תשובה מאהבה, אדם אומר לעצמו, מה עשיתי? עשיתי את העבירות האלה? חייתי בשקל, זה לא נכון ככה לחיות. הקדוש ברוך הוא, אני רוצה לחזור אליך בתשובה, אני רוצה ללכת לדרך אחרת לגמרי, אני רוצה להתחיל חיים חדשים, זהו! למה אתה עושה את זה? אני רוצה להיות קרוב לקדוש ברוך הוא. כזה דבר, כזה דבר, אומר הרב סולובייצ'יק, זה כביש עוקף. טאק, הוא מגיע מפה, ישר לכפרה, בלי יום כיפור, אפילו בלי יום כיפור, בלי איסורים, בלי יום המוות. אם אדם באמת רוצה לעשות שינוי 180 מעלות, הוא רוצה... כן, כי עכשיו זה מאהבה. הוא לא עושה את זה בגלל אינטרסים. כי אם נסביר את זה עוד פעם, כמו שאמרנו, שזה כמו לכלוך שיש. אז אם אמרנו, כמו שעשינו, כמו שאמרנו בשם יהושע, שכשאתה עושה עבירה, אתה גם מתרחק וגם מתלכלך. אם אתה בא ואומר, תשמע, לא נוח לי להיות רחוק, כי יש בזה עונשים ודברים והכל, אז אני מעדיף להתקרב, אני סליחה, אני מעדיף להתקרב. זה לא הופך אותך לנקי. אבל אם אתה בא וזועק, ואומר, תשמע, אם אתה בא וזועק ואומר, אני לא רוצה להיות שם, אני רוצה להיות נקי, זה המקלחת הכי טובה שיש. זאת אומרת, בסך הכל, מה אנחנו רוצים? למה זה לא מתכפר עד יום המוות?
זה לא מתחבר עם המוות, כי אדם באמת לא רוצה להתנתק באמת מהעבירה. הוא רוצה רע, תשובה מהירה, הוא רוצה לא לקבל עונש. תשאל אותו, אם עכשיו אנחנו מבטלים את העונש, מבטלים את העונש, אתה תעשה עוד פעם את העבירה? הוא אומר, בטח, אין עונש, אין גיהנום, ישר, אני חוזר לעשות כל העבירות. אז למה עשית תשובה? לא רוצה לקבל מכות. מה אני אעשה? אני לא רוצה לקבל עונשים. אז אדם כזה באמת, הוא עושה תשובה בגלל דברים קצת חיצוניים, לכן, כדי שתהיה פה כפרה אמיתית, הוא צריך איסורים, הוא צריך יום המוות, הוא צריך את כל הדברים האלה. כשאדם עושה תשובה מהירה, השגנו את המטרה. הוא לא צריך להגיע ליום המוות כדי להיות נקי לגמרי. הוא באמת רוצה להיות נקי. ואם אתה רוצה באמת להיות נקי, אין דבר שעומד בפני התשובה. ולכן זה פרק ז', פרק א', תשובה מהיראה. יש חילוקי כפרה, יש הדרגתיות. יש אדם שמחליט שהוא, טק, הופך את הכל, רוצה להיות ביחד עם השם, לא צריך איסורים, לא צריך... התשובה, טק, יכולה להפוך את הכל. כן. קודם כל, תגידו שזה פירוש יפה קודם כל. זה פירוש מחלק את הבן אדם. על הרב, זה כאילו אתה מדבר על הרצון. נכון. אם אני באמת מרגיש, ואני יכול להרגיש כמה פעמים בחיים שלי שזה אוכל, אז אני עכשיו, זה מתחיל, מתקרב מאהבה, רוצה הכל מאהבה, רוצה להתקרב, שלושה ימים, ארבע ימים זה החזיק, וזה באמת בא ממקום של אהבה, באמת ממקום של רצון, אבל זה נשאר בגדר של הרצון, אחרי כמה ימים כבר כל לך... פרק ב'. רגע. כן. על התקלות הנושא של הופך הכל וזה, זה נשמע... זה עוד לא הופך הכל, זה רק בפרק. לא, תשובה של העבר, מה זה הגדרה, זה כשאתה רוצה, זהו עכשיו אני עושה 180... כן. זה נשמע, זה כאילו מתאים למישהו שבאמת היה כאילו ב... לא. כי לא היה דתי בכלל, שלא היה בכיוון בכלל. אבל מישהו שכאילו באמת נשאר, היה כל הזמן כאילו, הוא בן אדם דתי, הוא בן אדם כבר יותר קרוב לאשר, הוא בן אדם הכל בסדר, ופעם אחת הוא עשה... אבל לא. איך הוא יכול להגיד, זהו, אני הופך את הכל, אבל הכל כבר בכיוון נכון, חוץ מדבר אחד. אז זה יותר קשה לעשות תשובה מאהבה לדבר אחד. את זה אני הופך. אז זה בדיוק תהיה השאלה, זה בדיוק תהיה השאלה. כאילו יום אחד, לא שומע אותי בזמן לשמה. זה בדיוק, זה בדיוק השאלה, וזה מה שבעצם פה יונה שואל, נרחיב על זה לפרק, כן. עם כל זה, אז אי אפשר להגיע לגיהנום, אז כל זה מחפר, לא? מה? כן, אם אדם עשה, לא, אם אדם לא עשה משפט, אבל לא היה לו איסורים, ולא כלום. אבל יש לו איסורים, לא עשה. אבל אם הוא לא עושה תשובה, אז את כל זה לכאורה הוא יוצא נקי, אבל צריך לעשות תשובה. זה לא ככה. תשובה, לא יודע אם יש לך תשובה שאתה... מה? פרק ב' לקהל הקדוש. תשובה. עכשיו, קודם כל, מה יש שמכילה? למה שיונה שואל רבותיי, עם פרק ב', חבר. מה שיונה שואל, באמת, הוא אומר, אני מרגיש שיכולת לדבר על אדם שהיה חילוני לגמרי, ופתאום הוא מחליט חזרה בתשובה, שם כיפה גדולה, וציציות, וככה. לא, בדיוק במה שאמרנו. כי זה גם שאלה איזה דתיים אנחנו. ויש לזה תמיד מדרגות. יש גם דתיים מיראה. למה אני עושה מצוות? כי... ככה חונכתי, לא רוצה לקבל עונש, רוצה להיות בסדר. ואז שאני עושה קצת עבירה, אני עושה תשובה, כי אני לא רוצה שלא יהיה בלגן. אז גם פה פתאום אנחנו רואים שהתשובה שייכת מאוד גם לאדם ש... גם לאדם שהוא... גם לאדם שהוא דתי. כי גם בדתי אפשר להיות כל מיני סוגים של... אבל יש לך באמת, באמת... באמת, באמת דתי. הכל, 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 וזה. ופעם אחת עושה, איך הוא יכול לעשות תשובה מאבק הזה? למה? למה? הפוך, בדיוק הפוך, למה? בגלל שאדם בסדר הוא לא יכול לעשות תשובה מאבק, להפך, אדם בסדר, והוא עושה תשובה מאבק נפלא. טוב, בואו ניכנס לפרק שני, כי זה כל השאלות של אמץ. מי קורא לנו הלכה ראשונה בפרק בית הלכה מזעזעת, קשה ומחזקת. יהושע, בסדר לך? המסגן פתוח לך שמה? אה יופי, מצוין, אז ככה זה טוב, עושים חלוקה, חצי חצי, זה מצוין, יופי, בכבוד, כן. בכבוד, מי מזכה אותנו? עמית, עמית יזכה אותנו, בכבוד. פרק ב' הלכה א', בסייעתא דשמיא. אין לזה תשובה גמורה, זה שבא להגיד דבר שעבר בו, ואפשר בידו לעשותו, ופרש ולא עשה, מפני התשובה. לא מהירה וכל כישרון כוח. כיצד? הרי שבא על אישה בעבירה, ולאחר זמן מתייחד עמה, והוא עומד באהבתו, בא וכוח גופו,
הוא במדינה שעבר בה, מפרש, ולא עבר, זה בעל תשובה גמורה. הוא ששלמה אמר, הוא זכור את בוריך בימי בחורותיך. ואם לא שב אלא בימי זקנותו, ובעת שאי אפשר לו לעשות מה שהיה עושה, אף על פי שאינה תשובה מעולה, מעולה, מועלת לו. מועלת לו, הוא בעל תשובה. עבר, אפילו עבר כל ימיו ועשה תשובה ביום. ביום מיטתו. יש כאן א' כן, בסדר, ביום מיטתו. ביום מיטתו הוא עומד בתשובתו כל עוונותיו מוכנים, שנאמר, עד אשר לא תחשך השמש והאור והירח והכוכבים, ושבו לאביו אחר הגשם שהוא יום המיטה, בגלל שאם זכר בו ושב קודם שימות ויסלח בו. זה הלכה רבותיי, הלכה נפלאה ביותר. חוב הכל הרבה דורניה. יפה. מה זה תשובה גמורה? ופה מתחילות כל הקושיות וכל הקשיים. פה ראינו אותה, בדיבורים זה מאוד יפה. אתה אומר, הנה, עשיתי תשובה מאהבה, הכל טוב יפה. אבל מה לעשות? בא לידו, זה שבא לידו דבר שעבר בו, ואפשר בידו לעשותו. באמת, זה צריך שאדם יגיע בדיוק לאותה סיטואציה. בדיוק בדיוק אותה סיטואציה. הוא פירש ולא עשה מפני התשובה, לא מהירה, לא בגלל שהוא מפחד מהקדוש ברוך הוא, לא בגלל שכבר אין לו כוח. קצר, הרי שחלילה, אדם בא לאישה בעבירה, ואחרי זה החליט לעשות תשובה, ולאחר זמן נתייחד עמה, והוא עומד באהבתו אותה, הוא עדיין אוהב אותה, הוא בכוח גופו, יש לו כוח, הוא במדינה שעבר, בדיוק אותו מקום, אותה אסוציאציה, בדיוק, הוא פירש ולא עבר, ובכל זאת הוא מחליט לא לעשות את העבירה. זהו בעל תשובה גמורה. זה ממש, זה באמת תשובה רצינית. הוא ששלמה אמר, הוא זכור את בורך בימי בחורותיך, ואם לא שב אלא בימי זקנותו, עדיין, עדיין זה בסדר. השאלה הגדולה שעומדת פה, זה למה בשביל לעשות תשובה גמורה, צריך להגיע בדיוק לאותו ניסיון. זאת אומרת, לפי הרמב"ם יוצא, שאם אדם עשה עבירה, אדם היה, לא יודע, אדם עשה איזה עבירה, ועכשיו הוא החליט שהוא עושה תשובה והכל. זאת אומרת, תגיד, חופש הגדול, אדם עשה איזושהי עבירה לפני שבא לאישה. עכשיו, בא חודש אלול, תשובה אש. מגיע לבין הזמנים, עכשיו אומר, שמע, זה לא... איך אני יודע שזה רציני או לא? נחכה, אחרי יום כיפור, יוצא לבין הזמנים, ואז הוא צריך לחפש, הוא יודע, אם הוא גלה במישהו בחופש לפני זה, הולך לאותו מקום, לאותה חנות, שהיה שם אוכל מאוד טעים, שעולה מאוד יקר ולא היה לו כסף. אז הוא היה, לא היה לו כסף, הוא לקח ככה כמה קצת צ'יפסים ואכל, הולך לאותו מקום, רעב מאוד, נכנס לחנות, בלי כסף בכיסים, מסתכל על הצ'יפס ככה, המוכר מסתובב בדיוק, הוא בא להגיש את היד שלו, והוא תופס את היד שלו והולך. הוא אומר לנו פה הרמב״ם, מה זה תשובה גמורה אמיתית? לא, סתם דיבורים, בישיבה החלטת שאתה צדק. אתה צריך לחזור לאותה סיטואציה בדיוק, ולא לעשות אותה. אז זה ממש מסוכן. כי רוב הסיכויים, אם אתה תחזור לאותה חנות צ'יפס, ותהיה רעב מאוד ולא יהיה לך כסף, והמוכר איזה, אז שאתה רק לפעם אחת, מה שנקרא. רק פעם אחת, וזהו. אבל אסור לעשות ניסיונות, לא? אסור לעשות ניסיונות. למה הרמב"ם אומר לנו שהתשובה האמיתית באמת מה זה? זה שאתה תגיע לאותו, זה תשובה גמורה. הוא לא אומר, תגיע, תלך שם. הוא אומר, אם אתה במקרה נתקל באותה סיטואציה, אבל הוא לא אומר, בוא תלך תבדוק אם זה אמיתי, בוא תלך שם בדיוק באותו, ואתה סיבת בכוח הסמירה. לא, זה אם לצערי מרב אתה נתקל באותה סיטואציה, נראה אם אתה תעשה או לא, אבל... אז אם לא נתקלת, לא עשית תשובה. לא, זה לא שלא עשית, זה שאי אפשר לבדוק אם עשית או לא, אבל לא היה עשית. מדי אפשר לבדוק. תשובה גמורה זה שעמדת בניסיון בפעם השנייה. כל הגדולות הלכה ניסיון. לא, הסימן שעשית תשובה גמורה כשהיית בישיבה, זה אם אתה חוזר... לא, אתה מלוויין, צריך לחזור לאותו מקום בשביל לעשות את זה. התשובה גמורה עשית פה בישיבה. אבל השאלה זה, איך אני יודע אם התשובה שלי... היה משהו נכון. הרב, אני לא בטוח. האם מה שאומר את המן זה, התשובה גמורה היא בתוך הישיבה, אבל איך אני בודק שהיא הייתה באמת גמורה, זה כשאם אני נתקל באותה סיטואציה אני לא עושה את השרשות,
או האם התשובה היא גמורה אך ורק אם אני כן נתקע בסקוס, אני כן לא עושה את איזשהו. מה? קודם כל אני חושב שבאמת התשובה הגמורה יכולה להיות מה שאומרים. אם תגיע לאותה סיטואציה ולא עשית אותה, זה סימן שאתה יכול לדעת שאז זה באמת היה שווה. אתה לא צריך חלילה להביא אותך למקום הזה. אבל צריך לדעת פה עוד משהו. משהו ככה אחר קצת. כאילו אנחנו אומרים, הבן אדם עשה תשובה, בשביל זה צריך להיכנס, ודאי שלא צריך להיכנס, ואסור, אנחנו מתפללים כל יום, אל תביאנו לא לידי ניסיון, ולא לידי ביזיון. והרמב"ם פה אומר, שאיך תדע שזאת באמת תשובה גמורה, אם תגיע למצב הזה. אני חושב שאולי פה הרמב"ם מגלה לנו סוד, איך אפשר להגיע לידי תשובה גמורה. אנחנו בעצם אומרים, עושים תשובה, לחודש שלו, עושים תשובה, אבל מפחדים מאוד, כי אנחנו יודעים ששנה שעברה עשינו תשובה, ולפעמים הגענו לאותה סיטואציה, ולא הצלחנו להתגבר. אז מה זה כל המשחק הזה? בכלל, זאת אומרת, כל הזמן מנסים אותנו בכל מיני ניסיונות, וקצת איזושהי מנחמה שאנחנו מרגישים שהיא לא תסתיים לעולם. ותעשו תשובה, אבל... אתה אומר, עשיתי תשובה כבר שנה שעברה, ו... אז... זה נובע מתפיסה מה הפירוש של המילה ניסיון. הרי מה אנחנו רואים פה? מה זה תשובה גמורה? שהוא יגיע לאותו ניסיון ויעבוד בו. המילה ניסיון, מה הפירוש ניסיון? ניסיון. מה זה ניסיון? הוא לנסות. או, לנסות ולשון נס. מה זה נס? איפה כתוב בתורה נס? עשה לך שרף ושים אותו על נס. אוכלים הם היו במדבר, והנחשים באים ואוכלים אותם. בא הקדוש ברוך הוא ולמשה ואומר לך, עשה לך שרף, תעשה לך נחש מנחושת, ושים אותו על נס. מה זה נס? נס? עמוד גבוה, כן? נס להתנוסס, כן? אז נס זה דבר גבוה, דבר גדול. וצריך להבין מה המטרה של ניסיון. אנחנו בדרך כלל מרגישים, ואולי זו סיבה, זו פסיכולוגית, למה אנחנו הרבה פעמים עושים עבירות, אנחנו מרגישים שהניסיונות בעולם הם באים להוריד אותן. זאת אומרת, אם חלילה, כמו המקרה הזה פה ברמב״ם, כמו המקרה עם הצ'יפס שאמרנו, כאילו עשינו תשובה, ופתאום יגיע בין הזמנים הבא, ופתאום אנחנו נעמוד בפני ניסיונות עוד הפעם, או פתאום פה בישיבה, פתאום כל מיני ניסיונות באים לאדם. אתה אומר, למה אם עשיתי תשובה, באים לי ניסיונות? איזושהי אמירה שלנו, אני עשיתי תשובה, אני באמת תשובה מאהבה, אני רוצה באמת לשנות. ופתאום, בא עוד פעם ניסיון. אז התחושה הנפשית שלנו שבאים בכוונה, רוצים להוריד אותנו. כשאנחנו עומדים מול הניסיון, אנחנו מרגישים כאילו... אין, זהו, עכשיו בא יצר הרע ורוצה להילחם נגדנו ולגמור אותנו. ובאמת באמת צריך לדעת שהמטרה של הניסיון היא לראות איך שאנחנו עולים עוד מדרגה ועוד מדרגה ועוד מדרגה. ולכן צריכים להיות מוכנים. שאם שנה שעברה עשינו תשובה, ודאי גם השנה אנחנו נתמודד. לכן אומר לנו הרמב"ם, למה צריך להגיע למצב הזה? רמב"ם מדבר על תשובה, הוא לא מתעלם מהמציאות. הוא יודע שאם אתה תעשה תשובה ואתה תבכה ביום כיפור, השנה הבאה אתה תתמודד מחדש. ולכן הוא אומר לך, כשעכשיו אתה עושה תשובה, תדע לך כבר בראש שאנחנו נוכל בעזרת השם להגיד על התשובה שלך שהיא מוחלטת, כששנה הבאה אתה תתמודד ואתה תצליח. אבל צריך לקרוא לניסיון או ניסיון? לא, לא. איך אומרים? ניסיונות, הם מגיעים לבד. לא צריך להביא אותם, אל תדאג. הם תמיד מגיעים. מגיעים מפה, מגיעים משם, הניסיונות, איך אומרים, אין צורך להגיע אליהם, הם כבר יגיעו אליך. ואומר הרמב״ם, אני יודע, אתה עכשיו עושה תשובה, אתה עכשיו באורות, דע לך, התשובה הגמורה שלך תימדד.
יכול להיות שכבר עכשיו התשובה היא, אבל ששנה הבאה אתה תשנה. זאת אומרת, גם רוצה להגיד לך הרמב״ם, תשובה זה לשנות את העבר, ותדע לך שבעזרת השם יהיה לזה גם תוצאות על העתיד. בעתיד אתה תגיע למציאויות, אתה תגיע לדברים, ובעזרת השם אתה, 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 אתה תעמוד בהם. כן. בכלל, עוד יושב, בכלל. האם הטיטואציה נגידי בציאה? איך לעשות שהוא גבוה? לכן באמת אני חושב... לא נגידי בטיטואציה בעולם. אז באמת אתה רואה שיש פה קצת איזושהי סתירה ברמב"ם. כי בהתחלה הוא אומר, מה זה תשובה גמורה? זה הדבר הזה. זה סימן. הוא אומר, אם הוא עושה תשובה בישיבה עכשיו, זה לא בין הזמנים, הוא עושה תשובה, אולי התשובה שלו היא גמורה, אבל הוא לא יכול לדעת את זה, הקדוש ברוך הוא יודע, הוא לא יכול לדעת את זה, עד שהוא יתקל ב... אם הוא לא נתקל, הוא לא יודע אם הוא יודע. הוא יכול לחשוב, הוא יכול לקוות שזה באמת היה גמור, אוקיי? נקווה שזה גמור. ואם הוא נתקל והוא יודע, אז סימן יש, באמת זה היה גמור. אבל זה היה גמור כבר בישיבה. עכשיו, כן. זה אדם שעושה תשובה, אבל לא בשביל השם, עושה תשובה כי... לא יודע, כי הוא פגע במישהו והוא ידע שזה... כן, לא בסדר. נכון, אז הוא רוצה לעשות תשובה, אבל הוא רוצה להתעצל בפניו. נכון. זה לא קשור לקדוש ברוך הוא. כן. זה מקצת תשובה גם? כן, צריך לדעת שגם דברים שאתה פוגע בבן אדם, זה קשור לקדוש ברוך הוא. צריך לבקש תשובה מהבן אדם, גם מהשם. כי זה גם דבר... לא, אבל זה לא בן אדם. לא. לא דתי נגיד, הוא לא... זה לא משנה. צריך לדעת שגם בן אדם לחברו זה קשור לבן אדם למקום. אנחנו לא פוגעים באנשים גם כי זה מוסרי, וגם כי הקדוש ברוך הוא אמר. כן. מה עם הדברים שאתה לא, כאילו, לא יודע אם זה באמת עבירה, לא יודע אם זה בזיון, אתה לא, כאילו, אתה בספק, אתה לא יודע איפה אתה נמצא. מה עם זה? חידת החיים. אבל יום. זה חידת החיים, זה עבודה. האם יש עוד סיבה טובה לעשות את זה, אולי זה לא... כן, זה... כן. אבל פה, גם זה רק פה, בן אדם למקום? הוא לא כתוב, אם חבר אדם צריך לסלוח. לא, זה אותו דבר, זה רק הדוגמה שהוא הביא. לא, אבל פה, יש עוד שאלות שאם חבר אדם צריך לסלוח. זה ראינו את זה בפרק הקודם, שצריך להחזיר את הכסף, צריך את ה... עכשיו, מה פתאום פה הרמב״ם בסוף ההלכה אומר, תשמע, אם אדם הגיע ל... שבסוף החיים שלו הוא עושה תשובה, מה זה עוזר? יש פה סתירה, לפני שנייה הוא אומר, מה זה תשובה גמורה שתגיע לאותו עבירה עם כוח, עם הכל, ואתה עושה תשובה? ופתאום הוא אומר, תשמע, אם לא שווה רבי מזקנותו, הוא חיכה לפנסיה, זהו, כבר אין לו יצר הרע, עכשיו הוא אומר, השם, אני רוצה לעשות תשובה, הוא מתחיל לשמוע את הפטישים של הגיהנום, מגיע כבר לגיל 85, הוא ככה הולך על מקלה, או פתאום הוא הולך סמינר לחזרה בתשובה, שם כיפה גדולה, והוא ככה, איפה היית לפני שלו, מה אני, מה קשה, קשה, מה אני אעשה, עכשיו עושה תשובה, תשובה, תשובה גדולה. אפילו אם היית רוצה... אז מה אומר על זה הרמב״ם? שיסלח לו, אף על פי שאינה תשובה מעולה, מועלת היא לא בעל תשובה. אז באמת, צריך לדעת, זה לא תשובה גמורה, באמת צריך לדעת שיש תשובה ויש תשובה גמורה. הסימן לתשובה גמורה זה מה שראינו שאדם מגיע לאותה... אולי זה תשובה לא גמורה. לאותה מציאות. בעניין של הארבע. יפה. ופה זה תשובה... זה תשובה לא גמורה. כי למעמד זה רק אלא איסורים. עכשיו, באמת, איך זה יכול להיות שבן אדם, קשה לי הדבר הזה, בן אדם, זה לא תשובה גמורה, אבל סולחים לו. זהו, נסלח לו. הבן אדם חכה, זה באמת ההלכה הזאת, זה סכנה להגיד אותה. לא כולם יוצאים. במקום לסדר גמרא, אנחנו עדיין אמצע חודש אוגוסט, נלך לעשות חופש. בסדר, בגיל 85, תאמין לי, אני אעשה... לא 65. מי עכשיו, מי אגיד שלי עד 65? זהו. אם אדם עושה כבר זה בראש, לא... יסלחו לי, מה? אדם לא... איך זה באמת? למה זה באמת עובד? אדם בסוף חייו, בבקש תשובה, יש את הסיפור המזעזע עם רבי אלעזר בן... דורדיה, עשה את כל האווירות שבעולם. הגיע יום אחרון של החיים שלו, תשובה, בכה, שלוש שעות, זהו. זה שיגעון. מה זה הדבר הזה? באמת, מה זה תשובה?
מה זה תשובה באמת? תשובה זה באמת לחזור למקום הזה של חיבור עם הקדוש ברוך הוא בצורה הכי אינטימית, בוא נגיד ככה. זה תשובה. אתה מתרחק, כל השנה עוברת, היה יום כיפור שנה שעברה, עשינו אש בבית כנסת. לאט לאט עבר עוד חודש ועוד חודש ולאט לאט מתרחקים, מתרחקים. ופתאום אומרים, זהו, אלול, זהו, הקדוש ברוך הוא רוצה יום כי עוד מעט ראש השנה, צריך להמליך את השם, מה קורה לך? סליחות, סליחות, השם וסליחה ומשתדלים וללמוד יותר ולהתחזק ולהתחזק ולהתחזק. איך זה עובד? אתה חוזר עוד פעם לקשר האינטימי הזה. זה מציאות, תמיד לראות תשובה כמציאות, כמו התיק הזה במשטרה, נמחוק את התיק. אם אדם עשה הרבה עבירות, היה עד גיל 85 בכלא, אבל בגיל 85 הוא סיים את כל העונשים, הוא הלך לבקש סליחה מכל האנשים שהוא פגע בהם, באמת תיקן את כל הדברים. הוא חוזר לקשר. הקדוש ברוך הוא נמצא שם כדי לחזור איתנו לקשר. אם אנחנו רוצים לחזור להיות בקשר, יותר טוב, וזה בשבילנו כבר. בגיל 15 לעשות את זה, בגיל 20. אבל אם אתה רוצה לחזור בגיל 85, הקדוש ברוך הוא גם יקבל אותך. אם אתה רוצה לחזור להתקרב, לחזור להתנקות, הקדוש ברוך הוא יקבל אותך. זה לא תשובה גמורה, כי זה חבל. למה זה לא תשובה גמורה? כי אתה מפספס את כל החיים, כן? יכלת כל החיים להיות בקשר, ואתה מחכה ליום האחרון. ומהי התשובה? הלכה ב', שיעזוב החותך את אור, ויסירו ממחשבתו, ויגמור בליבו שלא יעשהו עוד. אדם מחליט שזהו, שנאמר יעזוב רשע דרכו, וכן יתנחם על השעבר. תן לו שם איזה חיזוק. וכן יתנחם על השעבר, שנאמר כי אחרי שובי ניחמתי. ויעיד עליו יודע תעלומות שלא ישוב לחזה החטא לעולם. אדם צריך עדות שלי, לא עדות של אביאל, לא עדות שלי, עדות, אתם יודעים מה זה עדות? תמוניאל, עדות של הקדוש ברוך הוא בכבודו בעצמו, שלא ישוב לזה החטא לעולם. איך אפשר? זה שיגעון. מה אתם אומרים לקהל הקדוש? איך אפשר? מה עושה לעשות עם השם? להבין את... איפה אתה קורא? זה הלכה ב'. תקרא לנו עוד פעם. עוד פעם, בוא נקרא הלכה ב'. יש לנו אופציה שנסיים את הלכה ב'. אתם נותנים לנו 7 דקות עד 20? יש, יש. תקרא לנו עוד פעם. ומה היא התשובה? הוא שיעזור החותך איתו ויסירו ממחשבתו ולגמור בליבו שלא יעשהו עוד. שנאמר יעזוב רשע דרכו. וכן נחם עד שעבר, כי החותך הוא נחם. ויעיד עליו ידע את העלומות שלא שוב לזה החטא העולם שנאמר, ולא נאמר עוד אלוהים. כמה שאלות. קודם כל, שלא ישוב לזה אחרת לעולם, אנחנו חוזרים ל... אז יש פה מערכה שלמה, אז נסביר רק הסבר אחד, אנחנו... יש פה עוד כמה וכמה וכמה הסבירים להסביר פה. זה השפעה? הוא נשפע כשהוא אומר? לא, הוא מתוודא. שאני לא אעשה את זה לעולם, זה לא התוודאות. מה? שאני לא עומד לעשות את זה עוד פעם, זה לא... זה אמירה, זה הוא מקבל שהוא בדיוק יותר לא יעשה את זה. אז... צריך פה לזה להסביר את הכל, איזה... משהו, אבל ברוך השם לעולם.